אחד אינו מושלם. אל תלעגו. שמן, רזה, עשיר, אביון, וכל אחד רוצה שוויון. ומה הרגשתם או מה חשבתם כשקראתי את השיר? לא צריך להצביע, אוקיי? כשאנחנו חושבים בקבוצה קטנה לא צריך להצביע. כל אחד ידבר בתורו. אז ליאל, וכשליאל תסיים, אז מישהו אחר יגיד. אני חושבת שיש ילדים שהם חושבים שכל הכיתה שהם מקובלים, ואלה שהם משקפיים הם לא מקובלים. אז חשבתי שזה מאוד מציק להם, שלא מקבלים אותם כמו שהם, ואין להם עם מי לשחק, הם בוחרים מזה ועצובים. אני רוצה להגיד למשהו. אני אוסיף דברכם הבא, שגם אני רוצה להוסיף שיש פתרון לבית. הוא יכול בהפסקות להוריד את המשקפיים ולשים, שיביא את הדבר הזה, את הנרתיק של המשקפיים? כן, שלשים בפנים, ואחר כך הוא לשים עם הנרתיק והוא ילך להפסקה בלי המשקפיים ולא יחייך כדי שלא ילך. לא צריך להצביע. מה דעתכם על ההצעה של קטיה, דניאל? קטיה, אני לא כל כך מסכים עם דברייך, כי הילד הזה, אם הוא יוריד את המשקפיים, אז הוא לא יוכל לראות כמעט. הכל יהיה לו מטושטש, הוא יכול להתנגד. אני לפחות רואה. אבל יש ילדים שהם לא יכולים לראות בלי המשקפיים. כן, רואים מטושטש. אז הם יכולים להתנגש בדברים ולחשוב שזה אנשים. יכולים להתנגש באנשים ולחשוב שזה עמוד. ואז אפילו לא לבקש סליחה. תודה. אני רוצה... כל אחד ינסה לחשוב עם איזו דמות הוא מזדהה, עם איזו דמות הוא מרגיש ככה שאולי גם לי קרה פעם דבר כזה. עם מי אתם מזדהים, מרגישים כמוהו? רגע, אני אתן גם לאחרים זמן. לחזור? אין לי, הם יכולים לזכור. תחשוב, אולי קרה לך גם משהו כזה. אולי אתה מרגיש משהו, לא קרה לך, אבל אתה מרגיש משהו מסוים לילד מסוים שבשיר. כן, מישהו. אחר כך הילדה הזאת היא נהייתה חברה של מישהי אחרת, יותר חברה, ואז היא התחילה לשחק איתה בהפסקות ולא היה לי עם מי לשחק. איך הרגשת? לא נעים. מישהו רוצה לשאול את מישל, להגיד למישל משהו? כן, באמת לא היה נעים כשממש... איך הרגשת לבד בהפסקות? לא נעים כי לא היה לי עם מי לשחק. לא להצביע. כן. לא היו לך עוד חברות? אני שאלתי כמה חברות אבל לא רצו לשתף אותי. רגע, שמואל, אם אתה מתחבר? לאיזה דמות? מצאת? לא? לא התחברת לשום דמות? לא הזדהית עם שום דמות? לא הרגשת רחמים כלפי איזושהי דמות? רגע, שנייה, רגע, תשמע גם את שמואל. מה אתה רוצה לומר? יש מישהו אחר אבל שלא יכולים לבנות אלה. בקול, בברור. יש ילד שאני מכיר שתמיד בוחרים בו אחרון. ילד מהכיתה? לא מהכיתה. לא מהכיתה, אוקיי. נגיד שאנחנו את הכדורגל, אני נגיד, לא אני. מחברים שלי עושים אבן ג'וק לבחור מישהו, תמיד בוחרים באחרון. הוא נעלם מזה. הוא נעלם? כן. איך אתה יודע שהוא נעלם? בכך שהוא תמיד יוצא בחוץ ומחכה לתור הבא. אם יש משחק נגיד עד 5, הוא יושב בצד עד שיסיים. ואיך אתה מרגיש? כלפיו כאילו? כלפיו, כן. שהוא כזה, צריך לרחם עליו טיפה.
ואולי לעזור לו? לעזור גם כאילו. אז אני פעם אחת עשיתי בחירות ובחרתי אותו ראשון. יפה. מה יש לכם לומר לשמואל על הדרך שבה הוא נהג? כן, סופר. שמואל, עשית מעשה טוב, ואני מקווה שכך הילדים שבקבוצה שלך ילמדו שגם הוא שווה. כן. סופי, אני מסכימה עם דברייך ששמואל עשה מעשה טוב שהוא בחר את הילד הזה, כי הוא עשה מעשה טוב שהוא בחר את הילד הזה ראשון ולא אחרון, כי הילד הזה נראה לי כשאתה בחרת אותו הוא ירגיש בהרבה יותר טוב, כי לפחות פעם אחת בחרו אותו ראשון. תודה. אני רוצה פה לעצור את השיח. אנחנו ניהלנו איזשהו שיח בעקבות השיר שנקרא אל תדאגו לי. ואני רוצה עכשיו לשמוע מכם איך הרגשתם בזמן השיח הזה. האם הרגשתם שהקשיבו לכם? מה זה עשה לכם? האם אתם הקשבתם לאחרים? למה זה היה חשוב? אז מי רוצה לפתוח? אז את רוצה עכשיו להתייחס? בבקשה. כשאני דיברתי, הרגשתי נעים, כי אני הרגשתי שבאמת הקשיבו לי, אבל הרגשתי שבאמת הקשיבו לי. איך הרגשת שהקשיבו לך? מה קרה כאן? כמו שדיברנו קודם, אז כשמסתכלים על מישהו, אז מישהו מרגיש אם מישהו מדבר ומישהו מסתכל עליו, ומישהו מדבר, אז הוא מרגיש שבאמת שאכפת לו. שאכפת לו. ואת הרגשת, את ראית שמסתכלים עלייך כשאת מדברת? כן. כן, והתייחסו לדברים שלך? כן, ושאלו שאלות. ושאלו גם שאלות. טוב, זה חשוב היה לשאול את השאלות? למה חשוב היה? כן, כי חשבתי שכששאלו את השאלות, חשבתי שאכפת... הרגשת שאכפת להם, שהם רוצים באמת, שהם מתעניינים. אוקיי. מי עוד רוצה, סופיה? בכל. בשיח הזה אני הרגשתי נעים, כי אני הרגשתי שייכת, כי הם מתייחסים אליי מתייחסים לדברים שלך, כן. אבל מצד שני, הסיפור הזה היה עצוב, אז לא הרגשתי במשך השיח לא כל כך טוב. הרגשת לא טוב בגלל השיר, אבל מבחינת השיח שהתנהל בינינו, זה עשה לך טוב, את הרגשת שהקשיבו לך? כן? ואת הקשבת לאחרים? איך הראית להם שהקשבת? מה עשית? הסתכלתי עליהם, הגבתי. הגבת לדברים שלהם. אוקיי, תודה. ליאל. אני הרגשתי מאוד נעים, כי כולם התייחסו אליי והסתכלו עליי, וגם אני הקשבתי לאחרים. הסתכלתי, נגיד, כששאלתי את מישל, אז הגבתי לה. אמרתי לה שאלה אחת והסתכלתי עליה כי הקשבתי לה. דניאל? אני הרגשתי גם נעים בשיח ש... בא לך טוב? למה חשוב להתייחס אחד לדברי השני בזמן השיחה? למה? קטיה. כדי לדעת מה להגיד, או מה להגיד. אבל אנחנו מתייחסים, למה חשוב? למה חשוב להתייחס? כדי שמישהו שאמר את זה ירגיש שזה נעים לו, וכדי שמישהו ששומע יהיה לו גם טוב, וגם למישהו שמי שאמר יהיה לו טוב. לשני הצדדים. את אומרת שיש התייחסות, זה עושה טוב לשני הצדדים, גם למי שמדבר וגם למי שמקשיב ומגיב.
נכון? זאת אומרת, זה עושה הרגשה טובה. מה עוד? למה חשוב עוד להתייחס אחד לדברי השני? למה חשוב להתייחס? אני חושבת שמואל, עוד לא שמענו. צריך להתייחס למישהו שמדבר כדי שגם יקשיבו לך. אוקיי, יחס גורר יחס, אתה אומר? חשוב לי להקשיב לאחרים כדי שיקשיבו גם לי. טוב. תנו לי לסיים אבל את השאלה, בסדר? טוב. למה חשוב, ניהלנו שיח, למה חשוב להתייחס אחד לדברי השני, להוסיף, לחלוק, ולמה שלא נסתפק בזה שכל אחד יאמר את דברו, וזהו, יענה על השאלה ששאלתי, וגמרנו. למה חשוב לנהל את השיח ולהתייחס אחד לדברי השני? מה זה עושה? הוא יכול, נגיד מישהו אמר משהו אחד, וזה לא מספיק כל כך. אז השני יכול לעזור לו גם. להוסיף לדבריו. כן, כן. ליאל, מה את רוצה לומר? אני רוצה לחזק את דברייך. צריכים להגיב לכל דובר? למה? כי אם מישהו יגיד את זה, נגיד אני אגיד את זה, אני אגיד את זה, וסופיה תגיד את זה, אז השיח מיטבי לא יתגלגל, כאילו לא יתפתח. לא יתפתח, נכון. אם מישהו מדבר, ואיך קוראים לזה? אחרי זה, ילד אחד, לא שמע את זה כמעט, לא שמע כלום, אז ילד אחר יכול להגיד, אני רוצה לחזור עוד פעם על דבריך, ואחרי זה הילד הזה יבין מה, כמו ליאל אמרה. אז מה אתה רוצה בעצם לומר בדברים שלך? שאם ילד אחד לא מקשיב לדברי האחר, יש לו עוד הזדמנות להקשיב עוד פעם. הבנתי. שילדה אחרת ששמעה את זה, שתגיד, אני רוצה לחזור על דברייך, ואז היא תחזור למה שהיא ואז אנחנו מאפשרים גם לאלו שלא בדיוק הקשיבו באותו רגע, להבין על מה מדברים. יופי, אני רוצה להודות לכם, תודה.